שלום לכם, שמי עורך דין נפתלי רובין, גם עורך דין, גם כלכלן. אנחנו נדבר היום על פרנסה. ניתן שתי עצות איך להסתדר היום, איך לא רק לסחוד, אלא לשגשג. העצה הראשונה זה שאדם, כל אחד יש לו תכונות. אחד הוא חזק בגוף, השני הוא חכם, כולם חכמים, אבל כל אחד יש לו עדיפויות, יש לו דברים שהוא אוהב, דברים שהוא פחות אוהב. והוא יכול לבחור את המקצוע שלו, את העבודה שלו, את הפרנסה שלו, לפי התכונות שלו, מה שמתאים לו. אחד שהוא פיזי יותר, אז הוא יעבוד בחנות, בסופרמרקט, יעשי סחורה, יהיה נהג של משאית. השני שהוא הוא, הוא אוהב חיים שקטים יותר, הוא יותר מפעיל את הראש, אז הוא ירצה להיות אולי סגן מנהל בבנק. כל אחד לפי התכונות שלו. זה עצה של רבנו בחי בשעה הביטחון, וזה עצה שרלוונטי לכולנו, ולפעמים אדם צריך לחשוב מה שמתאים לו, ולא לרוץ מיד מיד, מיד לפפוס את הפרנסה הראשונה, גם עצה שלו. עכשיו, אנחנו נדע גם שאם אדם רוצה באמת באמת להצליח בפרנסה, כדאי שהוא יפרגן למשפחה ולחברים. אומרים שהליצנות הורסת את הפרנסה, הכוונה שאם אדם מפרגן ואומר מילה טובה, אז הוא בסופו של דבר יצא, נזכר נשכר גם בכסף, גם בפרנסה, גם מבחינה כלכלית. אז כדאי. כל טוב בהצלחה.